מעמד, את מי שאין להם ביטוח בריאות, אבל יש להם בעיות בריאות. דרך חוק ההסדרים ודרך הקיצוץ הרוחבי, היא פוגעת בשוויון שעליו הושתת חוק ביטוח בריאות. היא לא מקדמת את הבריאות בפריפריה, אלא מחלישה אותו. הכסף שהיה צריך ללכת לבית חולים נוסף בצפון, הולך לממן את המיליציות של בן גביר. זוהי ממשלת הפקר.